היי ניר, מה המצב אלוף? מה נשמע? מה נשמע? הכל טוב? בוקר טוב. אני ממש ממש מודה לך על זה שהקדשת מזמנך היקר. מה הצחקת אותי? בשבילך עד סוף העולם. באהבה. איזה מלך אתה, אחי. אוקיי, אז קודם כל ככה, בוא נתחיל בזה שתגיד קודם כל מי אתה? לי קוראים ניר אלמוני, אני מנכ"ל ובעלים של חברת יורו סייפטי, יבוא והפצה בע"מ. אנחנו יושבים בנתיב העשרה ומספקים לכל מדינת ישראל ציוד לעולם הבנייה, תומך בנייה, בדגש על תחום הבטיחות, באיכות הטובה ביותר. איזה דפקת פיץ' מחירה, אחי. מי לימד אותי? איזה מלך, אוקיי. טוב, אז קודם כל אני רוצה להגיד תקופת העבודה איתך היא תקופת עבודה סופר מלמדת גם מהצד שלי, לראות איך החברה שלך גדלה, באמת מאחד הדברים שיותר שמחים אותי, בטח ובטח שאני עוזר לך עם כל הדברים שגם קשורים לגיוס. אז לפני שאנחנו מתחילים לדבר על איפה אתה נמצא עכשיו, בוא תתן איזה סוג של סקירה של איך היה שהכרת אותי רק. טוב, אז אנחנו הכרנו לפני 4 או 5 שנים, התחלנו עם תקציבים באמת מינוריים, מיניאטוריים של 2,000 שקלים בחודש, לא הייתה באמת אסטרטגיה שיווקית, היה רעיונות יפים, אבל לא באמת אסטרטגיה שיווקית, עבדנו עם קמפיינר טוב, הוא באמת נתן עבודה טובה, אבל לא התאים לגדילה ולצורכי העבודה, אבל זה גם גזל הרבה מאוד זמן ברגע שהחברה התחילה לגדול, אז עבודה עם הקמפיינר הייתה נחמדה, אבל מפה היינו צריכים לקחת את זה הלאה, ובאמת מצאנו את עומרי. אנחנו היום עם חברה של תקציבי שיווק של 30,000 שקלים בחודש בממוצע, עם 2 אנשי מחירות, לא רק אני במחירות, גם יש לי עוד 2 אנשי מחירות מתחתיי, היינו עוסק מורשה, עכשיו אנחנו חברה עם מחזורים של כמעט 20 מיליון שקלים בשנה, וזהו בגדול, אז... זה הדברים שאתה מסמכים אותי בעולם לשמוע את זה, אחי. כן. אוקיי. כן, נכון, הכרנו לפני 4-5 שנים, אבל העבודה המשותפת שלנו בפרו-מנג'רי בסדר גודל של התקופה, לא רוצה רחוקה, בשנה בערך האחרונה, לפני זה היינו, נתתי לך שירותים בסוכניות דיגיטל שלי, אבל בוא נדבר על מה קורה כאילו בשנה האחרונה, מה ההבדל המהותי שקרה בשנה האחרונה, כאילו, מאיפה שהיית לאיפה שאתה היום. אז ככה, מה ששונה באמת זה שיש אסטרטגיה שיווקית אמיתית, יש מוצרי חדירה, יש מוצרים שמגדילים את כמות הלקוחות, הכל מסודר והכל לפי, בצבא קוראים לזה תורת לחימה, אז הכל מסודר ומוכן ומהודק כמו שצריך. אז מבחינתי יש פה מישהו הוא באמת עובד איתי, הוא מבין את החברה, הוא מבין את הצרכים, הוא מבין את סוג הלקוחות, הוא מבין את השגרונות שלהם, ולא מנסה בעצם לאלץ את החברה לעבוד בדרכים שלו, אלא בדרכים של הלקוחות, ובעצם יוצר ככה מנגנון הרבה יותר בריא למחירות. היום אנחנו עובדים עם מערכות CRM, עם אוטומציות, ולא מקבלים החלטות על סמך רגשות ודחפים, אלא באמת הרבה יותר מדויקים ומהודקים, והכל עובד לפי עבודה שהיא באמת שקופה ולפי יעדים. שמע, אני רוצה להגיד לך שזה פרפקט, רציתי להכווין אותך, לעשות דברים כאלו, אבל באמת שזה... מעולה, תצוין, לא יכלתי לבקש באמת סרטון המלצה יותר מסודר ומתוקתק מזה אלוף, אני ממש ממש מודה לך, מאחל לנו להגיע ליעדים שהצבנו לעצמנו לשנת 2026. בהחלט, ויש יעדים ויש מוצרים חדשים, והמטרה היא להמשיך לגדול בספרות של עשרות אחוזים כמו כל שנה. מרגש אותי רצח. מעולה. יאללה, תודה רבה. תודה רבה. ביי אח שלי.